לכם, היום במכון הקודש נראה לכם משהו חדש ומיוחד למכון הקודש. סידור שלא ראיתם אף פעם. בואו נסביר לכם. הסידור, כמו שאתם רואים, זה סידור רגיל לכאורה, נראה סידור רגיל. אבל, בואו תראו. מה אתם רואים פה, רבותיי? כן, סידור מיוחד עם רוחסן שאפשר לסגור את הסידור. לשאת אותו בתיק, הוא נשמר בצורה טובה, אפשר לקחת אותו לטיולים, לא מתלכלך, ותמיד נשאר בצורה טובה, אותיות גדולות, יש בו גם תהילים, כמו שאתם רואים, סידור מאוד מאוד מיוחד כדי לתת מתנה לאישה או לגבר. יש לנו סידורים בכל מיני צבעים, בצבע אפור, בצבע ורוד, צבע סגול, צבע חום, ויש גם תהילים כאלה שהם באים רק בצורה של תהילים. הכל בצורה מאוד מיוחדת, כמו שאתם רואים, נפתח עם רוחסן. אז תודו שלא ראיתם סידור כזה מימיכם.